הדברים שנאמר לעילוי נשמת הרבנית, איך? לילי בת אסתר, יוסף בן מרים, יוסף בן מרים, החייל עמיחי בן רחל, והחייל אריאל בן ליאת. עמיחי יעקב בן רחל, החייל אוהד בן מלכה. לרפואת רבי אברהם אבא בן בריידל חנה. רבי אברהם אבא בן בריידל חנה, חולה מאוד מאוד. איך? פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת יתרו, היא פרשה של קבלת התורה, והייתי רוצה לדבר על משהו שלא קשור לקבלת התורה. הנושא שהייתי רוצה לעסוק בו בראש ובראשונה בהקדמה לקבלת התורה. פותחת הפרשה, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו, כי יוציא השם את ישראל ממצרים. צריך לדעת שבסך הכל בכל התורה כולה יש לנו רק 6 פרשיות שקרויות על שמם של אנשים. אחד מהם זה פרשת השבוע, פרשת יתרו, פרשה של קבלת התורה, שאין ספק שהפרשה הזאת הייתה מגיעה להיקרא על שמו של משה רבנו, נותן התורה, וזכה יתרו שהפרשה של קבלת התורה קרויה על שמו. אז האור הקדוש בפרשת השבוע שואל, מה זכה יתרו שיש לו פרשה על שמו ועוד שם של קבלת התורה? פרשה של קבלת התורה קרויה על שמו של יתרו, כך שואל הזוהר. והזוהר עונה תשובה, והתשובה של הזוהר, רש"י כותב כאן, וישמע יתרו מה שמועה שמע ובא, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. כותב הזוהר הקדוש, עמלק הגיע בגלל קריאת ים סוף. כאשר התורה כותבת לנו פרשת שבוע שעבר, ואנחנו אומרים את זה בכל יום, שמעו עמים ירגזון, חיל לחזר שפי פלשת, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזר מורעד, נמוגו כל יושבי כנען, תיפול עליהם אימתה בפחד, אין אחד שלא נכנס לחרדות, פחד נורא נפל על כל העולם כולו, כי כולם ידעו מזה. כתוב בחז"ל שכל מימות שבעולם נפקעו, כל אחד בבית שלו, באמבטיה שלו, בסיר שלו, בכל מקום המים נפקעו לשתיים, אז אין אחד שלא שמע את זה. והיות וכולם שמעו את זה ואין אחד שלא שמע, אז למילא הדבר הזה נודע בכל העולם, ונחיל פחד נורא. הפחד הנורא הזה נפל על עם ישראל, ונפל על כל העולם כולו, ולכן כתוב שכולם ידעו מזה, אין אחד שלא ידע. אז מה עשו? הספר אוזניים לתורה כותב, 3 שמעו. כל העולם שמע וישב בשקט, לא עשה כלום. אמר וואי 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 כמה זה יפה, הממות של העולם נפקעו, לא עשו שום דבר. יתרו שמע ובא, עמלק שמע ונלחם. מה הוא בא? אומרים חז"ל, הוא בא לצנן את האמבטיה. כך אומרים חז"ל, מה זה בא לצנן את האמבטיה? הוא אמר, כולם מפחדים מעם ישראל. משל לאמבטיה רותחת, הוא אומר רש"י, שכולם פוחדים להיכנס אליה, כי מי שנכנס בתוכו חוטב תביעה ומת. אמר עמלק, אף על פי שאני יודע שאם אני נכנס לתוך האמבטיה אני מת, לא אכפת לי. המטרה שלי היא לצנן את האמבטיה, ולכן הוא נכנס בתוכו בשביל המטרה הזאת, לצנן את האמבטיה ולהוריד את הפחד שיש לעולם מעם ישראל. ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, כי יד על כס יה, מלחמה להשם בעמלק מדור דור, אין שמי שלם ואין כיסי שלם, עד שלא יימחה זכרם של עמלק מן העולם. אז זה העמלקים שקראנו בשבוע שעבר, ויבוא עמלק. כשיתרו שמע את מה שעשו עמלק כדי לצנן את האמבטיה, כותב הזוהר, עשה יתרו בדיוק את ההפך, הלך לחמם את האמבטיה. איך מחממים את האמבטיה? את האמבטיה מחממים כמו אדם כמו יתרו. מה הכוח שיש ליתרו? הכוח של יתרו הוא כוח שהיה הנחשב האפיפיור של העולם. כמו היום יש אפיפיור
יש ברומא האפיפיור, אז הוא היה דוגמת האפיפיור, בגלל שהוא ידע, הכיר את כל האלוהים שבעולם, ככה אומר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם, אומרים חז"ל, אין לך עבודה זרה אחת שלא עבד אותה יתרו, ועם כל זה עזב את הכל והלך והכריז בעיני כולם שהוא בא להתגייר, וכולם, תראו לעצמכם, אני לא יודע איך קוראים לו אחד הזה שנמצא היום, יוחנן פאולוס השלישי, יוחנן פאולוס הרביעי, יש להם כל הזמן זה יוחנן, זה אותו שם משום מה. הוא אומר, תאר לעצמך שהוא מודיע במיסה ביום ראשון ששבוע הבא הוא יוצא לחל"ת, והוא בא לירושלים, הוא הולך להיפגש עם ראשי הבד"ץ של העדה החרדית, ויוצאים אותו החוצה, ואחרי שהוא גמר את הטבילה במקווה זופניק ברחוב שטראוס בירושלים, הוא יוצא החוצה במקום עם קלאז' עם מגן דוד אדום, ויש לו כיפה עם שטריימל של הבד"ץ של העדה החרדית וכתונת פסים. הוא אומר, תלכו כולם לעזאזל כל הנוצרים, החלטתי להתגייר ושלום על ישראל. איזה חגיגה הייתה בעולם, זה היה עשה רעש בכל העולם כולו. אז הוא אומר, מה שעשה יתרו, הוא עשה מזה חגיגה גדולה. למה הוא עשה חגיגה גדולה? אותה אמבטיה שרצה עמלק לצנן, רצה יתרו לחמם בחזרה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה רצית לחמם את האמבטיה שקיררו העמלקים, חייך שאני נותן לך פרשת קבלת התורה על שמך. לכן הפרשה הזאת של קבלת התורה נקראה על שמו של יתרו. למה? כי מה אומר הזוהר? כי מה שציננו בשבוע שעבר העמלקים חזר וחימם יתרו בזה שהוא בא להתגייר. ולכן הוא גם אמר למשה רבינו, אני חותנך יתרו בא אליך. מה הוא צריך להודיע לו? אני חותנך בא אליך. כותב רש"י, אם אתה יוצא בגיני טוב, אם לא תצא בגין אשתך, אם לא בצל אשתך, צא בצל בניך. אז מה אומר? בבקשה תצא לקראתי. שואלים כולם, מה אתה מחפש כבוד? מה אם לא תצא בשבילי? אם לא בשבילי תצא בשביל אשתך. מה אתה צריך קבלת פנים? אלא מה? הוא רצה שכולם ידברו על זה, שהוא עזב את כל האלוהים של מצרים, ועזב את כל האלוהים של מדיין, הוא היה מומחה הכי גדול שיש בעולם לעבודה זרה, ונטש את הכל ודבק בקדוש ברוך הוא, אז הוא רצה שכולם יהיו. הרב דסלר כותב באיזשהו מקום שהוא עשה את זה כדי להכריח את עצמו שלא יהיה ברוורס. בדרך כלל אחד שחוזר בתשובה, אז יש סכנה שבהתחלה הוא פתאום יישבר ויחזור בחזרה. אז אם אתה מודיע, הרב דסלר אמר פעם, שהוא החליט להפסיק לעשן, הוא פגש כל אחד ואומר, היום החלטתי להפסיק לעשן. כל אחד אומר, חיים החלטתי. מי ששאל אותו, מה אתה מוסר הודעה לציבור? למה אתה מסתחרר במניות? מה אכפת לי? אומר, אם אני אומר ל500 אנשים שהפסקתי לעשן, אם אני אחזור לעשן, אנחנו אומרים, יהיה ביזיון גדול. אז ככל שאני מודיע ליותר אנשים את הדבר הזה, ככה יהיה לי יותר קשה לחזור בי. הלך איתו ואמר, אני מודיע שעזבתי את הכל ועכשיו אני מצטרף לעם ישראל. ככל שאני מודיע ליותר אנשים, ככה מתפרסם יותר דבר השם בעולם. זו המטרה שעשה יתרו את המעשה הזה. מה כתוב כאן ברש"י? אומר כאן רש"י במקום, וישמע יתרו כהן מדיין, מה שמועה שמע ובא, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. והשאלה שכל אחד שואל את עצמו, מה זה שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? ראיתי בספר שמן ראש היום דבר מאוד מאוד יפה. הוא כותב שמה שהוא שמע הוא מאוד מאוד פחד שלא יקבלו אותו להתגייר. למה? יש אחד שנכשל בעבודה זרה, מבין, נפל, הוא חשב שהעבודה הזרה הזאת תביא לו איזה ישועה. כמו שמצאנו את לבן עבד עבודה זרה, וידע שאליעזר לא מכניס את הגמלים שלו לבית שיש עבודה זרה, אז מה אומר לו? ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. אומרים לך, למה הוא פינה את הבית ומקום לגמלים? הוא אמר שכל מה שהוא מחזיק עבודה זרה בבית, שהוא חשב שהעבודה זרה תביא לו מזל, אבל אם הגיע מזל בעצמו, אז כבר לא צריך את העבודה זרה. אם כבר הגיע אליעזר שבא עם 10 גמלים, שילך עבודה זרה לעזאזל, כל מה שהוא חשב שזה יביא לו פרנסה, אבל ברגע שהגיע אליעזר בעצמו, אז גמרנו, אז לא צריך אותו, לכן אומר לו, אנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. אומר הספר שמן ראש, פחד מאוד יתרו, שיש אדם אחד שעובד עבודה זרה, הוא חשב שהלוטו יביא לו מזל, או עבודה זרה של העץ יביא לו מזל אבן. יתרו עבד כל דבר שזז, עץ והאבן, כוכבים ומזלות, רקיע ושמיים, וכל דבר שזז הוא עבד. הוא אמר, אולי איבדתי את הצ'אנס שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יכפר לי ויקבל אותי. אז לכן הוא פחד שמה יש לי לחזור, אני אבוא להתגייר ויגיד לאדוני, תשמע, מקבלים גיירים אבל לא אחד כמוך, אחד ברמה שלך לא מקבלים. אומרת התורה,
וישמע יתרו כהן מדיין, מה שמועה שמע הוא בא, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. מה זה קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? הוא שמע שהקדוש ברוך הוא היה מאבק בתוך ים סוף, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם, חומה כתוב חסר. למה כתוב חסר? כי עוז האסר של מצרים שאל את הקדוש ברוך הוא, מה אתה קורא לאלה את הים ואלה אתה מטביע אותם? מה נשתנו אלו מאלו? אלה עבדו עבודה זרה ואלה עבדו עבודה זרה. מה נשתנו אלו מאלה? את אלה אתה משאיר ואת אלה אתה הורג? מה מונח כאן? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אלה עשו תשובה ואלה לא עשו תשובה. אז הוא רואה שמה? שברגע שבן אדם עושה תשובה, אז אף על פי שהמים רצו להרוג אותו, ברגע שעשה עושה תשובה, אז ממילא הקדוש ברוך הוא מוחל על עוונות. אמר יתרו, אם ככה, אין לי מה לפחד. חוץ מזה, מה הוא שמע? שמע מלחמת עמלק. מה זה מלחמת עמלק? עמלק באו, עמלק לא יכלו להיכנס לתוך מחנה ישראל. למה לא יכלו? כי היה מקום מוקף בענני כבוד. אי אפשר היה להיכנס למחנה ישראל. גם שכתוב, הנה חולתנך יתרו בא אליך, שואל רש"י איך הוא הודיע, אז רש"י כותב על ידי שליח. שואל הספר חזקוני, מה זה משנה אם יתרו בא על ידי שליח? בין כה אי אפשר להיכנס. אז איך הוא בא? לכן אומר החזקוני, הוא פשוט זרק חץ בתוך מחנה ישראל. למה? כי אי אפשר להיכנס, העננים לא נתנו כניסה. העננים זרקו החוצה את כל עובדי עבודה זרה, משבט דן, נזרקו החוצה מחוץ למחנה. אם כתוב בפסוק שעמלק בא להילחם על מה? כל הנחשלים אחריך. מי זה הנחשלים אחריך? זה שבט דן, שהענן זרק אותם החוצה. יוצא שעמלק באו להילחם איתם, ועם אלה שבאו להילחם איתם, מי הם היו? עובדי עבודה זרה. ועל עובדי עבודה זרה אלה שבאו להילחם עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, כי יד על כס ים מלחמה להשם בעמלק מדור דור. סימן עד כמה הקדוש ברוך הוא שומר יהודי, למרות שהוא עובד עבודה זרה, כמה הקדוש ברוך הוא מגן עליו וכמה שהוא שומר עליו. אמר יתרו, אם יהודי שנסתווה על עבודה זרה, ככה הקדוש ברוך הוא שומר עליו, גוי שלא נסתווה על עבודה זרה בשיתוף, רק על עבודה זרה בלי שיתוף, ודאי שהקדוש ברוך הוא יקבל אותי. לכן וישמע יתרו מה שמועה שמע ובא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. חוץ מזה אומר דבר נפלא נוסף, וישמע יתרו מה שמועה שמע ובא, קריאת ים סוף. מה זה קריאת ים סוף? הוא שמע שעשו קריאת ים סוף מיוחדת לדתן ולאבירם. אחרי שעם ישראל עבר את ים סוף, נשארו שתיים מאחורה. מי זה? ואמר פרעה לבני ישראל, לברוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. אומר שם התרגום, מי זה אמר פרעה לבני ישראל? מי זה הבני ישראל? הבני ישראל זה דתן ואבירם. דתן ואבירם רצו להישאר במצרים, ברגע האחרון הם החליטו שלא ורוצים לחזור, אבל כבר עם ישראל עבר. עשו להם קריאת ים סוף חדשה, כך כותב הספר צנע וראנה. כך הוא אומר, עשו להם קריאת ים סוף חזרה. ששמע יתרו שנעשה קריאת ים סוף מיוחדת, עשו לדתן ולאבירם, אמר אם שני האלה הקדוש ברוך הוא עושה להם קריאת ים סוף, למרות שהם היו המלשינים של פרעה ונלחמים כנגד מוישה רבינו, הקדוש ברוך הוא עושה להם קריאת ים סוף, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא יקבל גם אותי. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו בעניין הזה. אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת שקשורה להקדמה למעמד הר סיני ולהילולה של היום, להזכרה של היום. פה יתרו בא נותן עצות למשה רבינו, תדע לך, אתה לא תוכל להחזיק מעמד, כולם ניצבים עליך מהבוקר עד הערב. יש לי עצה, תמנה שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות. בסך הכל הוא בעצה הזאת סידר 78,600 משרות. ברגע אחד, כך כותב כאן רש"י, עצה אחת, 78,600 מצוות. למה? שרי אלפים זה 600. שרי מאות זה 6,000. שרי 50 זה 12,000. שרי עשרות זה 60,000. אז כמה קיבלתם כבר? 78,600. זה מה שיש לך. כמעט 80,000 משרות. עצה של יתרו, והעביר את התקציב, אתה מבין? הכל בסדר. פעם מיד היה יכול להיות התנגדות של כל השמאלנים, מה זה משרות לכל החרדים, ותק מצא אחת, 78,000 משרות, סידר להם, תפר להם תיק, כל אחד מקבל, היום מיד 1,500 התנגדויות, אבל כאן הוא אומר לו, תשמע, אני נותן לך את העצה, אם הקדוש ברוך הוא יסכים ואז יאכל תעמוד, ואם לא אתה תתמוטט, תשאל את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא נענה לעצה, אמר לו הולך, קבל את העצה הזאת. התמנו על המקום, 78,600 עובדים ברוך השם, נהיו שרי 50, שרי עשרות. באמצע הדברים שאומר לו כאן יתרו, הוא אומר לו פסוק, והזהרת אותם את החוקים ואת התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשו.
אז רש"י כאן כותב את הדברים שכתוב בחז"ל, אבל יש בגמרא על זה, במסכת בבא מציעא, אומרת הגמרא, והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשון. להודיע לכל אחד ואחד מישראל מה התפקיד שלו, בשביל מה הוא בא לעולם ומה התפקיד שלו כאן בעולם הזה. ככה אמר לו יתרו. טוב, כמובן שהדבר הזה טוב, הדבר הזה נחוץ מאוד, ואני רוצה קצת לדבר על הרעיון הזה של יתרו, שמשה רבינו יגיד לכל אחד ואחד מה התפקיד שלו. ידוע לכולם שהרמב"ן כותב בפרשת במדבר, ברגע שעבדו ליד משה רבינו להימנות, עברו אחד אחד ליד משה רבינו, ושעברו ליד משה רבינו אמר לכל אחד ואחד בשביל מה הוא בא כאן ומה התפקיד שלו, כך מופיע ברמב"ן. זאת העצה שנתן יתרו. אני רוצה קצת לדבר על הדבר הזה ולראות איזשהו יסוד גדול בעבודת השם. בפרשת במדבר, בילקוט שמעוני, כתוב בחז"ל, בשעה שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, ירדו איתו 22,000 מלאכי השרת. שנאמר רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן. רכב אלוקים, המרכבה של הקדוש ברוך הוא מתניידת עם ריבותיים, 2 רבבות ו2 אלפים. 22,000 מלאכים מלווים את המרכבה של הקדוש ברוך הוא. רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן. כל מלאך החזיק דגל, דגל מקל עם בד. ככה נאמר את הדברים כפשוטו, למרות שלכאורה זה לא הדברים כפשוטם, אבל היות ואנחנו אין לנו הבנה אחרת בדגל, רק במקל עם בד, אז ניקח מקל עם בד וזה יהיה הדבר שלנו, כי אנחנו אין לנו הבנה אחרת. אבל בוודאי שאף מלאך לא החזיק מקלות, ובשמיים אין מקלות ואין דגלים, אבל בכל אופן בואו ננסה להסביר את זה כפשוטו, כי אנחנו, איך אומרים, אנחנו צריכים לפשט לנו את השכל. שאתה אומר שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, והוא מלך רב ונישא, אז אתה תמיד מדמיין לעצמך, מישהו יושב על כיסא גדול ויש לו אוזניים גדולות, כי הוא שומע את כל העולם, אז יש לו כזה מין אוזניים גדולות, והוא רואה את כל העולם כולו, אתה חייב לדמיין, להדפיס את זה בשכל שלך. שאתה אומר 2 ועוד 2, אז שהיית קטן, אז היה לך 4 ציפורים על העץ, ואחד עשה קישטה ו2 ברחו, אז היה לך תרגיל בחיסור, 4 ציפורים על העץ, 2 ביעקב עשה צח ו2 ברחו, אז יש לך כמה זה, אז אתה אומר 4 פחות 2. היום אתה לא צריך לצייר לך ציפורים על העץ ועשית ככה בעפו, זה נכנס לך בראש. אז בהתחלה אתה צריך לצייר לעצמך איזה דמות. היום שאתה אומר שאין לו דמות ולא ישיגה או משיגה הגוף ואין לו שום דמיון כלל, אז אתה מבין שכל מה שאתה מדמיין זה שום דבר לא, אין לזה שום מציאות, אין לזה שום. אבל בכל אופן, כדי להסביר את השכל שלנו, היות והשכל שלנו מצומצם, אז אנחנו צריכים בקטנה להסביר לעצמנו באמצעות אמצעי המחשה. זה הדרך היחידה שיש לנו. ואני רוצה קצת להשתמש בנושא הזה של הדגלים. כדי להסביר מה זה דגל, אני אולי אסביר במקום אחר. יש ספר נפלא שנקרא בשם זרע ברך. בספר הזה, זרע ברך, רבי ברוך ברכיה שפירא, התלמיד שמגלה עמוקות, ספר שאני מאוד אוהב אותו באופן אישי, הוא ספר על התורה, הוא לא כל כך מקובל היום בבתי כנסת, כיוון שהוא עמוק מאוד, וצריכים לקרוא הרבה. היום הכל רוצים קצר עם נקודות וסמיילי בסוף, עם ציור אם אפשר, בשעת מצוא. אבל היום אף אחד אין לו עצבים לשבת לקרוא 15 דפים, רעיון לפרשת שבוע, ממחייך תביס קצר, משהו עם סיפור בצידו, וזה רמז, זה בדיחה, משהו שיהיה לך מה לאכול. זה דברים שאתה צריך לשבת, להיכנס לחדר, למדוד אותם כמו שצריך. בספר שלו, זרע ברך, הוא בדיוק הפוך מהרבא שלו. הרבא שלו היה מדבר קצר מאוד, ומגלה עמוקת. הוא ברוך השם מתפרט יפה. בספר של זרע ברך פרשת ואירו כתוב שבאו 3 מלאכים לביתו של אברהם אבינו. באו 3 מלאכים לביתו של אברהם אבינו, איך היו נראים? אז רש"י כותב, נראו כערבים, ככה כותב רש"י. יפה מאוד. במדרש כתוב לא ככה, במדרש כתוב אחד היה נראה כמו ערבי, אחד היה נראה כמו קונדיטור, ואחד היה נראה כמו רב חובל. ככה מופיע במדרש רבה. זה דבר לא כל כך ידוע, לא כולם מכירים את זה, בגלל שהגמרא במסכת בבא מציעא אומרת, נראו כערבים. זה מה שהיה. אספר לכם בדיחה, לפני כמה שנים נתתי שיעור לגננות. היה איזה כנס הסברה של גננות בבנייני האומה בירושלים. 3,000 גננות בתוך מבנה אחד. בקיצור, נתנו לי שם לדרוש איפה הגננת במבט דתי, איפה נמצאת הגננת. טוב, בקיצור, אז זה גננות דתיות, לא משהו מהחינוך הממלכתי, החינוך הקונבנציונלי הדתי. אז נתנו לי לדבר שם.
אז דיברתי על גדלותה של הגננת, אז שאלתי אותם שאלה, אם אני שואל אתכם כולם ביחד, תגידו לי, באו 3 מלאכים לביתו של אברהם אבינו, איך היו נראים? כולם פה אחד, אתה יודע, 3,000 גננות, אתה יודע, היו קשובות דווקא, הם כולם לקחו ריטלין כנראה בזמן. קיצור, שאלתי אותם איך היו נראות, כל 3,000 צעקו ביחד, ערבים! מיד ראית את כל המאבטחים, אתה יודע, רצים עם האקדחים, היה נראה להם שהתחילה איזו מתקפה, מרוב פחד, כולם צעקו ערבים, כולם נבהלו, מי יודע מה קרה. טוב, בקיצור, אמרתי להם יפה מאוד, האם אתם מכירות עוד משהו חוץ מערבים? 3,000 גננות, אף אחד לא פתחה פה, לא מכירות. עד שאחד הרים העוז והרים היד ואמרה לי כן, היא מכירה. אמרת לה מה? אמר, אחד נראה כמו רב חובל, אחד כמו קונדיטור, אחד כמו ערבי. אמרת, כל הכבוד. 3,000 גננות, אף אחד לא יודעת, אחת יודעת. יפה מאוד, אמר, שאלתי אותה, את יכולה להגיד לי מאיפה את יודעת? היא אמרה, כן, שמעתי בשבוע שעבר את הרב רוזנבלום, אז מזה היא יודעת. אז קיצור, אז מביא הספר זרע ברך, הוא מביא ספר מדרש, המדרש אומר שהם היו נראים בצורה הזאת. שואל הספר זרע ברך שאלה מאוד יפה. הגמרא אומרת שהם הלכו בתלבושת אחידה. כך אומרת הגמרא. כולם נראו כמו ערבים. מה בא למדרש פתאום לחלק את זה? אחד נראה כמו ערבי, אחד כמו קונדיטור, אחד כמו רב חובל. מה הסוד הטמון פעם? ככה שואל. טוב. אומר הספר זרע ברך דבר יפה מאוד. באמת דבר מקורי. יש גמרא במסכת סנהדרין דף ל"ח. אומרת הגמרא, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, נתייעץ עם מלאכי השרת אם לברוא את האדם. המלאכים היו כיתות, חבורות. אז במדרש כתוב שהונעת עם 4 כיתות של מלאכים. חסד וצדקה אמרו יברא, אמת ושלום אמרו אל יברא. אז היה תיקו 2 מול 2. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את כת האמת והשליך אותה ארצה, זרק אותה לרצפה. אמרו לו מלאכי השרת, מה, אתה זורק אותם לרצפה? זה חותמת שלך. אתה חותם אמת, אתה אמת, שמך אמת, אתה זורק ארצה. אמר, אל תדאגו, עתיד אני להקימה, אני ארים אותה. שנאמר, אמת, מארץ תצמח. אני ארים אותה, איך אומרים, דון מורי, הכל בסדר. יוצא שמה? אם יש אמת ושלום, את מי זורקים? את האמת, את השלום משאירים. מה זה מגלה לנו? שאין לך כלי מחזיק ברכה אצל הקדוש ברוך הוא יותר מהשלום. שלום חשוב לקדוש ברוך הוא יותר מהכל. חוץ מזה, שאמת ושלום אף פעם לא הלכו ביחד, למרות שמופיע בהרבה בתי כנסת אמת ושלום, אבל הם לא מחותנים. למה? כי אם תגיד לכל אחד באמת מה אתה חושב עליו, שלום לא יהיה בעולם. אז לכן צריך לדעת שאמת ושלום לא מחותנים. אם אתה רוצה שלום, אף פעם אל תדבר אמת, זה לא עובד ביחד. תמיד תגיד לו משהו מיוחד, תגיד לו ככה, הכל בסדר, אבל אל תגיד לו באמת מה אתה חושב עליו. אם כל אחד יגיד לו מה הוא חושב עליו, אז לא יהיה מניין באף בית כנסת. אז לכן צריך לדעת שהאמת והשלום זה לא מחותנים, גם בבית זה לא מחותן טוב. ולכן מה? גם אם לא טעים לך אוכל, תגיד, זה היה משהו מיוחד מאוד. אז תמיד ככה לימדו אותנו רבותינו, גם אם זה לא, גם אם זה הכל מלוח, תגיד, מיוחד היום היה. באמת היה לזה טעם ייחודי. אתה לא צריך להגיד לה שזה מלוח ואתה הולך להקים מרוב, זה פשוט לאכול או להכניס את זה בכיס בתוך ניילון, היא לא צריכה לדעת בדיוק שלא אכלת את זה, פשוט למען השלום. צריך לקחת, לדרוק את האוכל בעדינות. טוב. בקיצור, זה מה שלמדנו כאן. לקח הקדוש ברוך הוא ועל ידי כך ברא את האדם. בגמרא, במסכת סנהדרין דף ל"ח, אומרת הגמרא, שהקדוש ברוך הוא שאל את מלאכי השרת לברוא את האדם, אמרו לו, מה זה האדם? הסביר להם, אמרו לו, מה אתה צריך את זה? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. שמה אתה בורא? תראה, דור אנוש חטא בחטא עבודה זרה. מה אתה צריך אותם? הוא בן אדם, הבן של אדם הראשון כבר רוצח. רצח את אח שלו, מה אתה צריך אותם? מה בחייך? זה רוצח וזה אבל... שמה אתה צריך אותם? תישאר עם מלאכים וגמרנו. הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ביניהם ושרפם. כך כתוב בגמרא, את האצבע הקטנה שלו ושרפם. בפשטות משמע שזה הזרת, כך משמע, אצבעו הקטנה ביניהם. צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא אין לו אצבעות, זה לא שיש לו אצבעות, למרות שכתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב מעשה אצבעותיך. אבל הושיט אצבעו הקטנה ביניהם, אמרנו גם במצוות תקינים, אצבע אלוקימי. אז יש כאלה באמת שמצביעים לספר תורה, אומרים זאת התורה אשר שם משה, יש כאלה שעושים ככה, זאת התורה שם, מישהו רצה להגיד לי שהמקור הוא לשים אצבע. אלה שעושים ככה, כי פעם בירושלים כולם היה להם טבק באף, אז הם השתמשו בזה בשביל הטבק, לכן עשו עם הזרת וזאת התורה. אבל מעיקר הדין צריך לעשות בזאת התורה, להשתמש עם האצבע וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. בכל אופן, כך הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ביניהם ושרפם.
קרא לכת השנייה ושאל אותם, לברוא אדם? אמרו לו, מה זה בן אדם? הסביר להם, מה צריך בן אדם? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. הוסיף הקדוש ברוך הוא אצבע קטנה ביניהם ושרפם. שאל את הכת השלישית לברוא בן אדם, אמרו לו, ריבונו של עולם, ראשונים שאמרו לך מה הועילו? הרגת אותם, מה תעשה מה שאתה רוצה, אתה רוצה תעשה, אתה רוצה, אל תעשה, מה אנחנו צריכים להתערב בעניין הזה? אמר הקדוש ברוך הוא, ועד זקנה אני הוא, ועד שיבה אני אסבול, אני עשיתי, אני אסע, אני אסבול ואמלא. יש כאלה שאומרים את הפסוק הזה בסוף התפילה. מה זה, מה הוא רצה להגיד להם? אז יש מחלוקת בין המהרש"א ועוד מפרשים. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אתם טוענים? בשביל מה כדאי לברוא בן אדם? הנה דור אנוש חטא בעבודה זרה, קין רצח את הבל, הכל נכון. כל זמן שאין תורה בעולם, ככה זה נראה. ברגע שתינתן תורה בעולם, הכל ייראה אחרת. למה הכל ייראה אחרת? כיוון שיש תורה, יש אמת, אז יש מה שיחסל את היצר הרע. בראתי יצר רע, בראתי תורת תבלין. היום אין תורה, אם אין תורה, איך יכולים לנצח אותו? לכן הקדוש ברוך הוא השליך את האמת ארצה, אומר התורה תהיה למטה. כשהתורה תהיה למטה, יוכלו להתגבר על כל היצרים. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר. אמר הקדוש ברוך הוא, ואז זקנה אני הוא. מה זה ואז זקנה אני הוא? המתינו עד שנראה לעולם בתור זקן. מתי הקדוש ברוך הוא נראה לעולם בתור זקן? כותב רש"י בעשרת הדיברות, אומר רש"י אנוכי השם אלוקיך, אומר רש"י במעמד הר סיני היה נראה הקדוש ברוך הוא כזקן מלא רחמים, כך כותב בקריאת ים סוף הוא היה נראה כמו איש מלחמה, עכשיו הוא נראה כזקן מלא רחמים, זה מה שכתוב, יפה מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא ואז זקנה אני הוא. בא מפרש אחר ואומר לו, מה שכתוב ואז זקנה אני הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, המתינו לאברהם אבינו. כל מה שבראתי את העולם, לא בראתי בשביל האדם הראשון ולא בשביל נוח, בראתי את העולם בשביל אדם אחד, קוראים לו אברהם. אברהם שנאמר אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברם, אל תקרי בהי ברם אלא באברהם. בשבילו בראתי את העולם. זה האדם שעבורו, הסתכלתי על מי בראתי, בשביל מי בראתי את העולם, לא בשביל האדם הראשון ולא בשביל נוח ולא בשביל מתושלח ולא בשביל שם ולא בשביל עבר. מי שעמד מולי זה רק אחד, אברהם אבינו, זה הדמות שעבורה בראתי את העולם. זה מה שהוא אמר הקדוש ברוך הוא, יפה. אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר את זה, שעבור זה הוא ברא את העולם, אם ככה נוכל להבין דבר נפלא ביותר. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, מי הזקן הראשון שמופיע בבריאה? מבריאת העולם לא נאמר זקנה. הפעם הראשונה שמופיע זקן זה אצל אברהם אבינו, ואברהם זקן בא בימים. הוא גם טבע זקנה. לא רק שזה, הוא ביקש זקנה. אמר הקדוש ברוך הוא בנו של עולם, אדם בן 170, זקן שחור, בלי שערה אחת לבנה. אף אחד לא יודע מי האבא, מי הבן. האבא הולך עם הבן ביחד, יום אחד האבא מתעצבן על הבן, נותן לו סתירה. אתה רואה בן אדם בן 150 נותן סתירה למישהו בן 120, אתה לא יודע מי האבא, מי הבן, כי שנוהם זקן שחור בלי קמטים, אתה לא יודע מי האבא. אומר, וואלה, לא, תאמין. ראיתי את הבן של משה מכניס מכות למשה, אומר, מה פתאום? משה הכניס מכות לאברהם, אתה לא יודע מי האבא, שניהם נראים אותו דבר. אמר ריבונו שלום, תעשה טובה, תן זקן לבן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בקשה יפה, וממך אני מתחיל, אתה הראשון שתהיה זקן. זה הבקשה, למרות שאנשים חיו 900 שנה, לא כתוב זקנה, אף אחד לא היה זקן. אדם הראשון 930 שנה, עד גיל 930 הלך רגיל, בלי הליכון, בלי צנטרום, בלי קולסטרול, בלי שום דבר, היו בריאים כמו שברים, לא סוכר, לא מלח, הכל עבד בסדר גמור, בלי בעיות של לקגה, לא עולה, יורד, לחץ דם 120-80, אף אחד לא עשה בדיקות דם, כולם היו בריאים. מתי הם התחילו להיות חולים? יעקב אבינו בא לעולם, הוא הראשון שטבע חולי, אמר בבקשה, אני רוצה חולי, אמר בראבו, ממך אני מתחיל, ויוגד לי יוסף בני אביך חולה. עד אז לא היה חולי, העולם עומד 2200 שנה, לא היו חולים. לא שלא היה חולים, מי שנפל מהסולם שבר את האגן, הרי אברהם אבינו הייתה לו אבן בצווארו, אומרת הגמרא, שכל מי שמסתכל בה היה מתרפא. אם אתה אומר שלא היה חולי, מי היה מתרפא? אומרים חז"ל, מי שעלה על סולם ונפל, יכל לשבור את האגן, אז הוא הסתכל על זה, אבל חולי הגוף, משהו שהמנוע הפנימי לא עובד, הראש, הבטן, משהו בפנים לא עובד, זה הכל לא היה. עד מתי? עד שיעקב ינהג העולם וטבע חולי. אברהם טבע זקנה. אמר ריבונו של עולם, לא יכול להיות אדם עם זקן שחור עד יום מותו בלי קמטים. אמר לו בקשה טובה, ביקשת אתה הראשון שאני מתחיל. שנאמר ואברהם ושרה זקנים באים בימים. הוא זקן, אמר לו בקשה תקבלו זקן לבן, זו יהיה התראה לפני ניתוק. לפני שאני מנתק את התקע, נותן לכם זקן לבן, כמו חברת חשמל שהולכת לכם התראה אדומה, נותן לכם זקן לבן, התראה לפני ניתוק. ככה ביקשת, קיבלת. יפה מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אתם אומרים?
יחטאו, תדע לכם, בשביל מה בראתי את העולם, ואז תקנה אני ותמתינו שיבוא הזקן. מי זה הזקן? אברהם אבינו. שואל הספר זרע ברך, מי זה השלושה כיתות של מלאכים? הקדוש ברוך הוא נהג בשלוש כיתות של מלאכים, מי הם? אומר הספר זרע ברך, יש תוספות במסכת פסחים, שהתוספות אומר שהעולם מחולק לשלושה חלקים לא סימטריים. שליש עולם ים, שליש עולם יבשה, שליש עולם יישוב בני אדם. זאת אומרת זה מחולק ככה, מדבר, מקום בני אדם וים. למרות שהחלוקה היא לא סימטרית, היום אתה רואה בצלם אל אביב שהמים הרבה יותר מהיבשה, אבל חז"ל מחלקים את זה לשלושה חלקים לא סימטריים. לכל אחד יש מלאך ממונה. כתוב בפסוק בספר דניאל, וגבייתו כתרשיש. מה זה כתרשיש? כתרי שיש. תרי שיש זה שתי שישיות. שתי שישיות כמה זה? זה שליש. כל מלאך ממונה על שליש, שליש עולם. ככה נוכל להבין, אומר הספר זרע ברך. אם אתה אומר שליש מים, ושליש אתה אומר מקום יישוב בני אדם, ושליש מדבר, זה שלושת הפרצופים שבאו לביתו של אברהם אבינו. זה שהלבוש כמו רב חובל, הוא הממונה על הים. זה שהנראה כמו קונדיטור, זה ממונה על מקום יישוב בני אדם, לא יודע רמת גן, אבל בני ברק יש לך חנות קונדיטוריה, חנות בגדים. קונדיטוריה בגדים, ככה זה הולך כל רבי עקיבא, יש להם הסכמי עודפים. מי שמוכר יותר עוגות, יש לו הסכמים עם החנות חליפות, כי אתה מחליף לפי הכסף של העוגות. ברוך השם, בסייעתא דשמיא, יש לך בורא קרס, זה הבורקס מה שנקרא, זה בורא לאדם את הקרס, לכן יש להם הסכמי עודפים בסייעתא דשמיא. לכן מה? הוא אומר, המקום שיש קונדיטוריות זה המקום של יישוב בני אדם, המקום של הערבים זה כפיות. אם ככה יוצא שאלה שלושה מלאכים. אומר הספר זרע ברך, כתוב והנה שלושה מלאכים ניצבים עליו. מי זה המלאכים? אחרי שאברהם אבינו היה חולה בשלישי למילה, קרא הקדוש ברוך הוא למלאכים ואמר, אתם זוכרים שאמרתי לכם, שאלתם בשביל מה לברוא את האדם, בואו אני אראה לכם בשביל מה. ואז זקנה אני הוא ואז שיבה אני אסבול, הנה בשבילו, אתם רואים אותו? זה אברהם אבינו, בשבילו היה כדאי לברוא את העולם. שזה באתי, לכן היום נראים אלה השלושה. אם ככה רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. בא יתרו ואומר למוישה רבינו, והודעת להם את הדרך אשר ילכו בה ואת המעשה אשר יעשו. מה הוא רצה להגיד לו? כותבים המפרשים דבר נורא. בני עדות אשכנז אומרים יעלה ויבוא, יעלה ויבוא ויגיע ויזכר זיכרוננו ופקדוננו. אצל ספרדים פקדוננו לא נמצא, אבל אני מגלה לכם במקרה ותקלו אצל אשכנזים, תגיד לך פקדוננו, תדעו שזה קיים בסייעתא דשמיא. אבל מה? בראש השנה כן ישנו. כי זכר כל היסור לפניך בא מעשה איש ופקודתו. גם מונח גם אצל אשכנזים וגם אצל ספרדים. זה אף אחד לא יכול להימלט, כי זה תפילה של אנשי כנסת הגדולה. מעשה איש ופקודתו ועלילות מצדי גבר. מחשבות אדם ותחבולותיו ויצרה מעללי איש. זה נמצא מעשה איש ופקודתו. מה זה מעשה איש ופקודתו? אני אומר יסוד מאוד מאוד מעניין בסייעתא דשמיא, ואחרי זה נבין מה שכתוב בחז"ל שכל מלאך ירד עם דגל. אומרים חז"ל כל מלאך ירד עם דגל, באו עם ישראל ואמרו למוישה רבינו בבקשה תבקש מהקדוש ברוך הוא, גם אנחנו רוצים דגלים. גם אנחנו רוצים, שנאמר נרננה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול. גם אנחנו רוצים, אמר ימלא השם כל משאלותיך, כל אחד מכם יקבל דגל. ואני רוצה להסביר מה מונח כאן, מה הסוד הטמון כאן ככל שידנו משגת. רבותיי, כל אדם יורד לעולם עם תפקיד. אדם יורד לעולם עם תפקיד, רק אנחנו לא יודעים. בזמן שהיו נביאים, היית בא לנביא, אומר לו שלום, שמואל הנביא, אני רוצה לדעת בשביל מה באתי לפה, קוראים לי ברוך, ואני רוצה שתסביר לי בשביל מה באתי. והוא אומר לך, ברוך, התפקיד שלך להיות מלמד בכיתה ח' מגיל 18 עד גיל 107. ברבו, הוא נותן לך את התפקיד, אתה מורה בכיתה ח', מבסוט מהחיים. אני מקיים את רצון הבורא, הוא רצה שאני אהיה פה, אני עושה פה. בא אחד אחר אומר, התפקיד שלך להיות ראש כולל. אתה תהיה ראש כולל, לך 20 אברכים, ישלח לך עשיר אחד, יממן לך אותם, אתה תהיה ראש כולל. השלישי אומר לו, אתה תהיה שליח ציבור, אתה תהיה חזן בבית הכנסת, ותהיה גם שמש וגם בעל קורא. כל אחד הוא נתן לו את התפקיד שלו, עם התפקיד שלו הוא הלך ולא היה לו מריבה. המלאכים, כל אחד יודע את תפקידו, מיכאל יש תפקיד אחד, וגבריאל יש תפקיד אחד, ורפאל תפקיד אחד, ואוריאל יש תפקיד אחר. כשכל אחד יודע את תפקידו, אין לאף אחד מריבה עם השני. למה? זה מה שאומר כל יום בתפילה, כולם אהובים, כולם אורים, כולם קדושים, כולם. למה?
כי כל אחד יודע, אוריאל לא נכנס לתחום של גבריאל, גבריאל לא מרפאל, כל אחד ואחד בקטע שלו, אם כל אחד ואחד נכנס בתוכנית שלו, אז אין לך מה להריג. יש מרכז מסחרי, אחד חנות בשר, אחד חנות דגים, אחד ירקות, אחד מכולת, אחד חומרי בניין, אחד בית מרקחת, אחד אפטקאי, אין ויכוח ביניהם. זה רוצה לפרוט 200 שקל, אתה הולך אליו, הוא פורט לך בשמחה, למה? כי אתה צריך אותו והוא צריך אתכם, וכולם הולכים ביחד והכל נחמד מאוד. איפה מתחילים הבעיות? הבעיות מתחילות כשהחנות מכולת מתחילה להכניס גם ירקות, והירקות מתחיל למכור גם ביצים, והאופטיקאי מתחיל למכור גם בלוטוס, ולאט לאט מתחיל, זה נכנס לתחום של השני, ואז מתחיל מכות בין אחד לשני. אבל אם כל אחד ואחד מוכר את מה שיש לו, הכל בסדר. אם כל מלאך יודע את התפקיד שלו, אז הכל רגוע, אין בזה שום בעיות, הכל נחמד. מתי מתחילים הבעיות? כשכל אחד נכנס לתחום של השני. אבל אם אני יודע מה התפקיד שלי, אז אני לא נכנס לתחום של השני, הכל בסדר. מה שאתה עושה, אתה עושה, מה שאני עושה, אני עושה. אין לי שום מריבה, אתה לא קונקורנט שלי והכל בסדר גמור. אלה הדברים הפשוטים שאנחנו צריכים ללמוד בסייעתא דשמיא מהעניין הזה. רבותיי, בואו נלמד יסוד נפלא שכתוב בדברי רבותינו. אני רוצה ללמוד 2 גמרות בש"ס, אולי 3, נראה כמה נספיק עם הזמן. מספרת הגמרא במסכת תענית על אחד מרבותינו, קראו לו רבי אליעזר בן פדת. רבי אליעזר בן פדת היה אחד מרבותינו הגדולים, שלא היה לו פרוטה לפורטה, היה אני מרוד, ממש אני מרוד. בקיצור, יום אחד הלך לרופא, הוא לא חש בטוב, בעבר, אדם בא לרופא, דבר ראשון שולח לך לבדיקות דם, נותן לך, נראה קולסטרול, מולסטרול, תראה מה יש לך, סוכר, מלח, אולי חסר לך משהו מהתבלינים, נוסיף לך איזה כדור עם תבלינים, תסדר לך את המאזנים. בקיצור, זה מה שעושה רופא. טק, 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 עושה לך זה, אומר לך בבקשה, מחר בבוקר 8 שעות צום, אתה בא לשם, אחרי יומיים אומר, אדוני, יש לך זה גבוה, והוא נמוך, ברח לך סידן, ברח לך הוא, יש לך יותר מדי סוכר, פחות מדי מלח, תאכל זה, קיצור, מתחיל לשגע לך את המערכות. היום יש בדיקות דם, פעם לא היה. מה היו עושים אחד שלא חש בטוב? היו הולכים לו, לך לאבא-אומנה, לך לאומן, ותוציא ליטר דם. לא בודקים את הדם, כי אין מה לבדוק. הוציאו את הדם, ואמרו, בבקשה, עכשיו יהיה דם חדש, זה מתרבה תוך כמה ימים, דם חדש ישפר לך את המצב. כל מה שנקרא דם סמיך, היות והדם סמיך, אז זה גורם לאיטיות במערכות. אבל אם תדלל אותו, תוציא ליטר דם עכשיו, ועוד 3 חודשים תוציא עוד ליטר דם, ולאט לאט הדם מתחדש, אז יהיה הכל בסדר. לאנשים שהיו מקיסים דם, קראו אומנה, זה השם שלהם. אומנה, היה אחד מפורסם מאוד, אבא אומנה, בגמרא במסכת תענית, מספרת הגמרא, שהיה זוכה לגילוי משמיים, היה מקבל דשים משמיים. אומרת הגמרא שהאביי קיבל ממנו חלישות הדעת, ככה אומרת הגמרא. טוב, בקיצור, מספרת הגמרא, רבי אליעזר בן פדת לא חש בטוב, בהיות והוא לא חש בטוב, הוא הלך לרופא. אמר לו הרופא, תשמע, מחר תלך, אני נותן לך פה הפניה, מחר תלך, תעשה הקזת דם, תלך תקיס דם. אמר בסדר. הלך להקזת דם בבוקר, הוא מקיס לו את הדם, שואל אותו, תגיד, יש לך בבית מה לאכול? הוא אומר לו, כן, לא לדאוג. הוא אומר, תשמע, אתה חייב לאכול מתוק. אתה חייב לאכול שוקולד, רוגלה, משהו מתוק. הוא אומר, יש לך ממול פה חנות של אנג'ל, תקנה לך 2-3 רוגלח עם שוקו, בעזרת שם תאכל את זה. והיום במד"א אתה בא בתל השומר, גמרת את זה, יש לך בחוץ עוגות מה שנקרא, עוגות בוקר קוראים לזה, כזה עם ניילון, ואתה בא, יש לך שם קפה וקקאו ושוקו בטעם בננה, בטעם פוצ'בונו, מה שאתה רוצה, פלפלורה, מה שאתה רוצה, כל הסוגים. גם בבני ברק יש לך לפעמים ליד דיסקוביץ' ביום חמישי, נותנים לך שם, יש שמים שם ניידת וכולם תורמים, ויש לך שם סיר של צ'ון וכולם אוכלים ושותים. יש כאלה שזה המסעדה השבועית שלהם, באים שם לאכול כל פעם, ברוך השם בסייעתא דשמיא. אז חייבים לאכול בשביל להניע את המנוע. הוא אומר בסדר, יש לו אוכל. למעשה בבית לא היה לו פרוטה לפורטה. מה שהיה לו בבית, מה שאשתו הרבנית קנתה, היא קנתה שום, כזה שום קלוע. לפני פסח יש כזה שום. קלה אותו, שם אותו על החלון. הוא בא ואמר, חיפש בכל הארונות, לא מצא כלום. אמר שום, מה זה משנה, שוקולד לבן או שום לבן, זה שניהם לבן. הוא אומר, טעים גם כן. הלך, הוריד שן של שום, הוריד את הראש, קילף אותה, טק, הכניס 4 מהיר רצון, שיחשב לי כאילו פרה של אלית, הכניס אותם בפנים, 1-1, פלוק, 4-5 בפנים, אמר, ברוך השם. תוך 5 דקות קיבל סחרחורת, צנח בסלון, ככה,
בבת אחת אף אחד לא היה בבית, למה? כי סוכר, כי שום מוריד לחץ דם. מי שסובל מלחץ דם, אומרים לו שיאכל שום. קיצור, דפק שום, נפל על הרצפה, צנח. נו, ב-11 מתחיל שיעור, רבי אליעזר בן פדת לא בא, הוציא את הדם ב-9 בבוקר, חזר 9:30 בביתה, ולומד, צנח על הרצפה, שכב ברצפה. השם ירחם, שכב ברצפה, ועוד הוא שכב ברצפה, התלמידים ראו לא בא, 11, 11:15, 11:30, 11:45. אז אצלנו כשהמורה לא בא, תפסנו כולם את התיקים ואמרנו הביתה בשמחה רבה, וכולם הלכו הביתה, גם המורה מגיע ב-1:15, אמרו לו מה אתה רוצה, לא באת, הלכנו הביתה, מה אתה אמר, חכה לך? בקיצור, זה מה שהיה בזמננו, אבל תלמידים פעם היו קצת יותר אנשים טובים, וחיפשו את המורה שלהם, אנחנו לא חיפשנו, רק חיפשנו שהוא לא יבוא. הם חיפשו שהוא כן יבוא, הרב לא בא, באו אליו הביתה, 50 תלמידים מצעד, באים אליו הביתה, דופקים בדלת, הוא לא פותח, תעקו את הידית, פותחים אותו, רואים את הרב שוכב על הרצפה, אבל נושם ברוך השם, נושם, לא קרה לו כלום, רואה אותו נושם, אין שטף דם בראש, שוכב על הרצפה, פתאום הם רואים שהוא פורץ בבכי, תוך כדי זה שהוא נמצא, עיניו זולגות דמעות. הסתכלו התלמידים, מה קרה? הרב שלהם פתאום בוכה תוך כדי שנה, אחרי כמה דקות רואים אותו מחייך מאוזן לאוזן. אחרי כמה דקות רואים לו זיקוק, יוצא לו מהמצע, פתאום זיקוק, והוא פותח את העיניים, ויורד כל 50 תלמידים שם מסביב. הוא שואל, חבר'ה, מה קרה? מה קרה פה? הוא אומר, מה הרב? 12:10, 11 אצל שיעור, מה קרה? לא הגעת. הוא אומר, מה אתם רוצים? הוא אומר, אני אגיד לכם, אני נתתי היום דם, ולקחתי שום, קיבלתי סחרחורת, נפלתי על הרצפה, דבר ראשון בוא נראה שלא נשבר שום דבר, הוא בודק, הכל עובד, ברוך השם, תנו לי יד, מרימים אותו מהרצפה, הוא אומר, בואו נלך לישיבה. מה קרה, רבי? הוא אומר, קיבלתי סחרחורת, הרגשתי לא טוב, צנחתי, הוא אומר, ברוך השם שלא שברתי לו את האגן ולא, ברוך השם, נפלא ביותר. אמרו לו, כבוד הרב, לפני שאנחנו הולכים חדרה, תספר לנו, ראינו אותך בוכה, וראינו אותך צוחק, וראינו אותך יוצא עם זיקוקים, מה עובר עליך? אמר להם, תשמעו, שכבתי על הרצפה, הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותי. ביקור, חז"ל אומרים, שכינה, למעלה מראשותיו של חולה, הגיע הקדוש ברוך הוא לבקר אותי. ושאלתי את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עד מתי אני אסבול? עד מתי? אין בבית אפילו ופלה, אין בבית אפילו עגבנייה, אין בבית מה לאכול, בית ריק, מזווה ריק, אין מקרר, אין כלום. אין שום דבר מה לאכול. עד מתי יהיה מצב כזה שבבית שלי אין פרוסה לחם? אמר לו, מה אתה רוצה? אמר, אני רוצה שיהיה לי פרנסה בשפע. אמר, כדי שיהיה לך פרנסה לשפע, מה אני צריך לעשות? להפוך את העולם לתוהו ובוהו, ואז אולי תיוולד במזל של שפע. אמר לו, מה? להפוך את העולם לתוהו ובוהו, ואז אולי במזל של שפע? חשבתי, אתה הופך את העולם, ברגע אחד אני הביל גייט. מה, להפוך את העולם אולי? מזל שפע אומר, כן. יפה מאוד. שאל אותו רבי אליעזר בן פדת, ריבונו של עולם, כמה זמן יש לי עוד לחיות? את הרוב עברתי, הרוב לפניי. אמר לו, את הרוב עברת, אתה יותר לקראת הסוף מלהתחלה. כששמע את זה, התחיל לבכות. בכה שהוא הולך להיפרד מן העולם. נו, נפלא. אמר לו, יחי, אם אני כבר לקראת הסיום, תשאיר את המצב כמו שהוא. חשבתי, יש לי עוד רוב, 50 שנה, אז שווה לעשות שינויים. אם אתה מדבר איתי על 10 שנים, יאללה, תזרום מזה, חייתי עד עכשיו דפוק, יאללה, דפוק עד הסוף, מההתחלה ועד הסוף דפוק, בסדר גמור, בלי שינויים באמצע. טוב, ראינו אותך צוחק מה? אמר רבי אליעזר בן פדת, היות ואמרתי לקדוש ברוך הוא, יחי לא בעינה, אם אני כבר לקראת הסוף, אל תעשה שינויים. אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא ביקשת לעשות שינויים, אני אראה מה מחכה לך. הראה לי מה מחכה לי לעתיד לבוא, 13 נהרות של אפרסמון, שאני עתיד, הראיתי את זה, מה מחכה לי, אז לכן חייכתי. הוא אומר, ומה זה הזיקוק שיצא לך מהמצח? הוא אומר, הזיקוק זה מלאך אחד לפני שיצא נתן לי צ'פחה. הוא בא עם פמליה של מלאכים, אחד מהם נתן לי צ'פחה, כמו הרב עובדיה נותן צ'פחות, היה זיכרונו לברכה, נתן לי אחד צ'פחה, והיות והמלאכים הם אש, אז לכן יצא זיקוקים. יפה מאוד, כך אומרת הגמרא. אתה קורא את זה, אתה שואל את עצמך שאלה, תגיד, לא הבנתי. מה הוא ביקש? הוא ביקש להיות ביל גייט? הוא רצה שיהיה לו בבית קצת אוכל. מה צריך בשביל זה? אם עד עכשיו המשכורת שלו 5,000, תשדרג לו את זה ל7.5. מה צריך שינויים גדולים? שקל שיהיה יותר רווחה, לא צריך להפוך את העולם לתוהו ובוהו. בקטנה צריך עוד משכורת, תסדר לו ראש כולל ערב, משהו אחרי צהריים, שיגיד רשות, לא הבנתי, מה צריך לעשות את העולם? טוב. אותו דבר יש במדרש בסוף חומש שמות. כמדומני פרשה נ"ב, אומר המדרש, רבי שמעון בן חלפתא, בספר המדרש,
רבי שמעון בן חלפתא, היה גם הוא עני מרוד, לא היה לו בבית פרוטה לפורטה. יום אחד ערב שבת קודש, שעה 2 בצהריים, הוא גמר מנחה 1:20, התחיל מנחה, 2 הוא חוזר הביתה, מתכונן לשבת, אומרת לו אשתו, רבי שמעון, יקירי, אין לשבת הקרובה מה לאכול, לא חלות, לא דגים, לא בשר, לא ירקות, לא שום דבר, לא שטיות, לא חד פעמי, לא נרות לשבת, אין כלום. הבית ריק, אין פרוטה לפורטה, לא קניתי כלום לכבוד שבת. מתי שבת? 7 בערב, כניסת שבת, קיץ, זה עוד 5 שעות. יצא רבי שמעון בן חלפתא, זה לא היום ברוך השם בבני ברק, אתה נתקע בלי אוכל, ב5 דקות מארגנים לך חסדי ישורון, חסדי נעמי, בית התבשיל, הכל מה שאתה רוצה, 5 דקות ועלינו. ביום שישי האחרון, ביום שעה 2 אחרי צהריים, התמוטטה אישה בבית, עם 10 ילדים, לא 10, 5 ילדים, אני חושב יש לה בת 28, נפלה בבית ומתה. נו, אז לא רק שלוויה אין, כי השעה כבר הייתה 3 אחרי צהריים, אין מה לעשות, אבל לא הספיקו להכין את השבת בכלל. מיד התגייסו כולם, 5 דקות היה שם אוכל לכל האבלים, ארגנו מיד אוכל והכינו את הבית לשבת. שודה רבה ברוך השם. פעם לא היה דבר כזה, הוא נשקע בלי אוכל, אין בסתיו בבני ברק חסדי ישורון, אין מה לעשות, אז מה עשה? ניגש לקרחת יער ואמר ריבונו של עולם, אז קיבלת לכבד את השבת, אין לי מה לכבד את השבת, אין לי פרוטה לפורטה. בא מלאך, נתן לו יד, הוריד לו אבן, אמר בבקשה, הלך צ'יינג', אמר לו בבקשה, תפרוט לי את זה, הוא מסתכל עם הלופו, אומר אדוני, זה אבן 100 מיליון שקל, נותן לך עכשיו במזומן, ואני אעשה עליה אקזיט. אמר, לא רוצה, תשמור לי אותה, תן לי 200 שקל, נדבר ביום ראשון. נתן לו 200 שקל, שם בכספת. הולך ליש, אני יודע, יש חסד נטו, כל הארגונים האלה, ברוך השם, שעושים לך חסדים, שמוכרים לך את המוצרים תמורת כרטיס אשראי. וקיצור, אתה יוצא משם עם 2 סלים, 3 חלות, דגים, בשר, ירקות, חד פעמי, רב פעמי, הכל ברוך השם, 2 סלים, מגיע הביתה, כולו מחוייך, אומר רבנית, הנה השבת לפנייך, 3:30, עד שבת, 7, יש לך בשפע כמה שאת רוצה. יפה מאוד. אומרת לו אשתו, תגיד, רבי שמעון, מאיפה זה? אומר, מה אכפת לך מאיפה זה? אמרת אין אוכל, הבאתי לך. אומרת לו, עבודה, נשבעת לך, לא נוגעת בזה, לא נוגעת, עד שלא תגיד לי מאיפה זה. סיפר לה, הלכתי לקרחת יער, ביקשתי, הקדוש ברוך הוא נתן לי אבן. העבודה נשבע לך, לא נוגע בזה. לא נוגע בזה. עד שלא תבטיח לי, מוצאי שבת, אתה הולך לצ'יינג', מחזיר לו 200 שקל, והכל הולך לחיים טובים עוד שלום. אני לא מוכנה ליהנות, אני מפחדת שירד לי מהשכר בעולם הבא, בבקשה, תבטיח לי מוצאי שבת, יום ראשון אתה מחזיר לצ'יינג'. אומר, בסדר גמור, מבטיח לה. עברה שבת, אכלו חלות, היה נחמד, בסייעתא דשמיא, על הצד הכי טוב, כולם נהנו, יפה מאוד. מוצאי שבת, הלך רבי שמעון בן חלפתא לרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, הלך להתפלל אצלו ערבית, נכנס אצלו לערבית, כולם אמרו לערבית שבוע טוב, הוא נכנס אחרון, אומר, רבי, יש לי שאלה אליך. ביום שישי כך וכך היה מעשה, הבטחתי לאשתי שאני ביום ראשון מחזיר את 200 שקל לצ'יינג'. למה? אומר לו, מה הסיפור שלך? אומר, היא פוחדת שיחסר לה בעולם הבא. תגיד לה בשמי, אומר לו, יחסר לה משהו בעולם הבא, מה שיחסר אני ממלא. בבקשה מהחשבון שלי, תגיד, תרשום על חשבון רבינו הקדוש. הכל בסדר. הוא היה מבסוט מאוזן לאוזן, ברוך השם, חוזר לאשתו מחוייך, שואל את אשתו, מה אתה כל כך מבסוט? הוא אומר, הייתי אצל רבינו הקדוש, אמר לי ככה וככה. יפה מאוד. ככה אמר לך רבנו הקדוש? אמר כן. הוא מקבל נשים? אומר כן, למה לא? בוא איתי. הולכים ביחד, נכנסים לרבנו הקדוש, אומר, אתה אמרת לבעלי שאם יחסר בעולם הבא אתה תמלא? אומר כן. וככה אמרת לו. וכבודו לא מכיר הפסוק, כי הולך אדם לבית עולמו, לכל אחד יש עולם משלו. מה אתה חושב שאנחנו ניפגש שם? יש איזה לובי שם? נפגשים בלובי, היא לא האמינה לבעלה, לא האמינה לו, אבל אני רוצה לשמוע מרבי הקדוש איך הוא מסביר את הפסוק. כי הולך אדם לבית עולמו, לא נפגשים למעלה, לכל אחד יש עולם משלו. שאלה את רבי, איפה אני אפגוש אותך שתגיד בבקשה לרוקן את החשבון של רבנו הקדוש? לא ניפגש. איך אתה אומר דבר כזה? אמר לה רבי, את צודקת, אנחנו לא ניפגש. למה לא ניפגש? כי אני ואת לא נהיה באותו עולם הבא. כי את תהיי בעולם הבא של עניים, ואני אהיה בעולם הבא של עשירים. זה 2 מחלקות שונות לגמרי, זה לא כמו מטוס שפרסט קלאס מקדימה והאקונומי מאחורה.
וכולם ממריאים באותו זמן ונוחתים באותו זמן, אין שום הבדל. אבל כאן אנחנו שתי מחלקות שונות לגמרי, נוסעים בשתי טיסות שונות. אחד שיש לו עולם של עושר, זה גן עדן אחד, ואחד שעולם של עוני, גן עדן אחר. למה? כי יפה אחד בצער, 100 שלא בצער. לא דומה אחד שחי בעשירות ואין לו שום בעיה, הוא צריך לקנות משהו, זה ככה וזה עובר בביט ישר לחשבון, מאשר אחד שסופר את הפרוטות, מה שהוא אסף היום, כדי לקנות לחם. אז השכר של זה ושכר של זה, שני עולמות שונים לגמרי, לא ניפגש. הוא אומר לרבי הצודקת, הוא אומר לרבי שמעון בר חלפתא, לך תחזיר 200 שקל, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעשה נס, שיקחו ממך את האבן בחזרה. הלך לקרחת היער, אמר ריבונו של עולם, נמחק שמו של הקדוש ברוך הוא על המים, תעשה טובה, קח האבן בחזרה. לקח האבן בחזרה, אומרים חז"ל, גדול הנס, שלקח האבן יותר מה שנתן, כי מהשמיים נותנים ולא לוקחים בחזרה. זה לא כמו פה 30 אגורות לבקבוק, לא לוקחים בחזרה בקבוקים, מה שנותנים זה נשאר שם, זה מה שכתוב. עד כאן הדברים. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מה מונח כאן בעניין הזה שלכל אחד עולם משלו? מה כתוב כאן? כתוב כאן דבר אחד. רבותיי, חז"ל הקדושים מלמדים אותנו שכל אדם יורד לעולם הזה עם תפקיד. יש אחד שנולד במזל של עושר, ויש אחד שנולד במזל של עוני, וכל אחד בתפקיד שלו. יש אחד שנולד להיות ראש ישיבה גדול, ויש אחד שנהיה התפקיד שלו להיות גבאי בית כנסת. יש אחד שהתפקיד שלו להיות מזכה הרבים, ויש אחד שהתפקיד שלו להיות אדם שהוא רופא. יש אחד שהוא אומן וזוכה לדש משמיים כל יום, ויש אחד שהוא המורה וזוכה לדרישת שלום רק פעם בשבוע, ויש אחד שהמורה וזוכה לדש משמיים רק בערב יום כיפור. איך זה מסתדר? יוצא שכל אחד בתפקיד שלו יכול להגיע למיצוי התפקיד עד הסוף. איפה מצאנו את זה? יש בכמה וכמה מקומות בחז"ל סיפורים של אנשים שהגיעו לפסגות, כך כתוב בחז"ל. אמר רבי יוסף, בנו של רבי יהושע בן לוי, עלה למרום לאחר שהוא שכב קומה כמה ימים, הוא חוזר בחזרה ואומר, ראיתי עולם הפוך. מה עולם הפוך? עליונים, מי שנחשב כאן למטה, ותחתונים למעלה. אנשים שכאן אתה לא סופר אותם, הם נמצאים למעלה בעולמות העליונים, ואנשים שאתה סופר אותם נמצאים בעולמות התחתונים. מה זה? אמר לו אבא שלו, מה אתה מתרגש? עולם ברור היית. מה זה עולם ברור? פירוש הדבר שכשישנו בן אדם כותב המדבית בספרו בית אלוקים, ישנו בן אדם, משל למלך, שאמר לשני עבדיו, העבירו לי שקים ממקום למקום. לאחד אמר להעביר לו 100 שקים מצד אחד, ואחד אמר להעביר 10 שקים מצד אחד. זה שנתן לו 10 שקים, העביר את 10 שקים, ובזה הוא גמר. המלך בא, רואה שהעביר 10 שקים, סופר $1,000, נותן לו. זה שאמר לו להעביר 100 שקים, היה בטוח, עכשיו הוא מקבל $9,800, עושה שיפוץ במטבח, מסדר. בא המלך, נותן לו 2 סטירות, על 2 שקים שהוא השאיר מאחורה, נותן לו 2 סטירות. הוא אומר לו, לא הבנתי, העברתי 68 שקים, אתה נותן לי 2 סטירות? אני לא רוצה על שלם, אבל למה אתה מכה אותי? אמר לו, אני אגיד לך למה אני מכה אותך. האדם הזה חולה לב, יש לו דלקות פרקים, גם אסתמה. אמרתי לו 10 שקים, הייתי בטוח 2 שקים הוא מתמוטט. 10 שקים נתתי לו מדליה עם $1,000. אבל אתה ברוך השם פרסומת לרב בריח, תראה איזה בולדוק אתה. שרירים יש לך כמו לשמשון הגיבור, ברוך השם יש לך כאלה, אתה יכול להיות פרסומת לחוסם רב בריח, ואתה יש לך 968 שקים, ב5 דקות היית צריך להעביר אותם. למה לא העברת אותם? כי אתה עצלן, אז נתת לך 2 סטירות. רבותינו, ישנו בן אדם שבכוחותיו, ביכולותיו המועטים, אדם כזה שלמד מסכת אחת, ישב בקדמת הבמה. לעומת זה בן אדם שמה? שלמד את הש"ס כמה פעמים, ישב אחרי זה בקומה 27 בבמה. למה? כי בכישורים שנתתי לך, וביכולות שנתתי לך, ובזיכרון הפילומנלי שנתתי לך, ובכוח שלך לשבת וללמוד שנתתי לך, ואתה לא עושה את תפקידך, על זה מגיע לך מכות. ולכן כל אחד צריך לדעת שכמו שהזכרנו פה את הנשמות, ישנם נשמות שברוך השם זכו לעשות את תפקידם. מה התפקיד של האדם? ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. התפקיד של האדם הוא לקדש שם שמיים. התפקיד של האדם הוא להרבות כבוד שמיים. ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. כל הנקרא בשמי לכבודי בראתיו יצרתיו אף עשיתיו. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, מה התפקיד שלו? התפקיד שלו לרבות ולגדל כבוד שמיים. זה התפקיד שלו. ולכן נמצאים בכינוס
נמצאים כאן בהזכרה, צריך לדעת שאחים בהספד האתם קאים לה, הקדוש ברוך הוא משחרר את הנשמות להשתתף בהספד. למה? ברגע שמדברים אודותיהם, אודות הנפטרים, ומזכירים את מעשיהם הטובים, אז זה עצמו מחזק ונותן כוחות לנפטרים, כמה הם קידשו שם שמיים. ברוך השם, המנוחה עליה השלום, זכתה להקים דורות ישרים ומבורכים, ברוך השם, שממשיכים את הדרך שלה, כמה שהיא עשתה חסדים בימי חיותה, כמה שהיא דאגה להפיץ תורה ולהפיץ טהרה בעם ישראל. זכתה להשאיר דורות ישרים ומבורכים, שממשיכים בדרך שלה, מרבים כבוד שמיים, בנים ובנות ונכדים ונכדות, כה ייתן השם וכה יוסיף, שנזכה השנה, לאחר מה שעברנו בתקופה האחרונה, יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה השנה כבר לאכול מן הזבחים ומן הפסחים, ובית המקדש ייבנה במהרה בימינו, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. תודה רבה, אנחנו ברוך השם מאז המלחמה התחלנו פה לעשות עניין של תהילים, יש לנו כבר 850 ספרי תהילים. מה שאני מבקש אם הרב יכול לברך את כל מי שקיבל ויקבל בעתיד לבוא, שבעזרת השם יהיה רפואת והצלחת כל המסורת את השמות של כל האנשים שנותנים כאן. הבית כנסת כאן הוא אחד מהחזקים שמקבלים פה כל שבת כמעט. לפני שבועיים האלה קיבלו 50 ספרים ברוך השם. הקדוש ברוך הוא יעזור, שישלח בעזרת השם הצלחה רבה.